I'm Yitzhak Reuven. I'm the director of the International Department of the Temple Institute. Today our goal more than ever is to reach out to the world and to spread awareness about the Holy Temple, the potential and the beauty that it holds for the entire world. Now I'm going to introduce you to the people who make this happen. קוראים לי עזריה אריאל. אני אחראי על המכון התורני בית הבחירה. לפני כשנתיים הגיעו ארצה 5 פרות אדומות. מצאו שהן אדומות תמימות, בלי שום שערות שחורות או לבנות. כעת, אחרי שהפרות כבר פה, יש לנו עוד הרבה הכנות לעשות, למצוא את המקום המתאים, וצריך להיות מול מקום המקדש. צריך להיות עם כהן שהוא בעצמו טהור. רק בעזרת הפרה האדומה נוכל להיחלץ מהטומאה, להיות טהורים לגמרי, ונוכל לגשת למצוות של המקדש וגם תרומות ומעשרות בצורה תקינה כמו שהתורה מצווה. אני שמשון אלבוים, ואחת הפעולות המשמעותיות שאני זוכה לעשות פה במסגרת המכון זה מה שנקרא תרגולי המקדש. אנחנו משחזרים מחדש את העבודה של בית המקדש בחגים. אנחנו זוכים לעשות אותם היום ממש למרגלות הר הבית, ובאמת יוצאים מפה עם דרישת מקדש בלב, וזה התרומה הגדולה של מכון המקדש לבניין המקדש. שמי אברהם כהנא, אני בעצמי כהן. רכשתי סט של בגדי כהונה כדי שנוכל להיות מוכנים לבית המקדש. אנחנו עושים תרגולים מדי חג שמתקרב אלינו, אם זה קורבן פסח, ואם זה סוכות, ואם זה ניסוך המים, וגם אנחנו מתכוננים, כשנהיה מוכנים, להתחיל לעבוד בבית המקדש. שמי מנחם רוזנטל, הצטרפתי פה למכון לקדם יוזמות ופרויקטים חדשים, להקים את שירת הלוויים. העניין הזה נקום ונפעל למען כינון בית המקדש. לאסוף לוויים שבאים מכל קצוות הארץ, מהצפון עד הדרום, וללמוד ולשיר. זה לקום ולעשות מעשה שהם באמת מתכוננים לעמוד על הדוכן, לעמוד ולשרת. My name is Rafaela. One of the exciting projects in the making now is publishing a new book in English about the meaning behind the services in the Holy Temple. We go into a chapter of the vessels of the Holy Temple. We speak about the daily service, the offerings in the Holy Temple. Every offering has a different message that God is speaking to us through this offering, and we are speaking to Him. This book has tremendous significance for the people of Israel and for the whole world. שלום, לי קוראים יהושע פרידמן. לפני מספר שנים מכון המקדש החליט להקים ישיבה גבוהה. המיוחד בישיבה שלנו שאנחנו לומדים גם את סדר קודשים וטהרות, כאשר הלימוד הוא מיוחד בכך שלומדים להלכה. כלומר, כל נושא שלומדים, אז יש דגש רב איך הדברים צריכים להיעשות בפועל ממש, מתוך ראייה שאנחנו אוטוטו בעזרת השם הולכים לקראת בניין המקדש. Shalom, my name is Nathan Tzvi Brin. I'm a student, meaning a Talmud at the Yeshivat HaMikdash. What's special about Yeshivat HaMikdash is that we learn really in order to do. My Rebbe is Rabbi Yeshua Friedman, and he drives us to think in a Geula mindset. We know that we have to mitkadem as much as we can to fulfill the mitzvahs that we're learning. We learn exactly those sugyas and practice them as if we're doing them, so that when the opportunity comes to really do it, we're ready to do it. לי קוראים יצהר שריד, אני לומד בישיבת המקדש. בישיבה אנחנו עוסקים בלימוד קודשים וטהרות, דברים שקשורים לבית המקדש ולחיים בזמן הגאולה. זה סדר שמדבר על הלב של עם ישראל, על המקדש, שהוא זה שמזרים את הקדושה לתוך העולם. החזון שלי זה שבית המקדש שלנו יהיה מאות בחורים ואברכים ששוקדים יומם ולילה לפתח את התורה הענקית של בית המקדש, שבעזרת השם יביא לבניין המקדש במהרה, זה כמובן החזון של כולנו. My name is Samara Hendrickson. I am the content manager for the online global community of the Temple Institute. Our department is responsible for the Holy Temple teachings that we put on our social media platforms. So the teachings are about the Holy Temple, even the minutest details in regards to the work that was done in the Holy Temple. Our mission is to reach everybody around the world and create one strong global community who are interested in learning about the importance of the Holy Temple. שמי גלעד רוטשטיין, אני מנהל מכון המקדש. החזון שלנו במכון הוא להתקדם לקראת בניין בית המקדש במהרה בימינו. עכשיו משימתנו היא לקיים את הציווי האלוקי ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, ובשביל לקיים את הנבואה ואת האמירה של הקדוש ברוך הוא ש"כי ביתי בתפילה יקרא לכל העמים". אנו רואים כבר היום שינוי גדול
בתודעה הלאומית וברצון הלאומי להתקדם למקדש. חייבים לבצע את המשימה בכל הכוח ולהתקדם לבניין הבית במהרה בימינו. שמי ישראל אריאל, לפני 57 שנה זכינו להיכנס יחד עם הצנחנים שכבשו את הר הבית ומקום המקדש. שם שרו, אמרו הלל, הייתה שמחה עצומה שהקיפה למעשה את כל כדור הארץ. עם ישראל זכה לנס הגדול לחזור למקום מקדש אחרי 2000 שנה. אנחנו יודעים את המציאות כרגע, זאת המשימה, העם היהודי חייב לחזור למקדש, ורק כשעם ישראל יחזור לבית המקדש, נזכה גם לשלום.